Hello. Hey, Yael. מה שלומך? הכל בסדר. את רוצה לשמוע איזה שבוע יש לי? זה מטורף. גם לי השבוע עסוק. מה קורה לך השבוע? מה אתה עושה השבוע? איזה יום היום? יום שני? וואו, אתה באמת עסוק אם אתה לא זוכר איזה יום היום. כן, כן, יום שני. אני קם, מתלבש, מצחצח שיניים. אחרי שאני בא לבית הספר, אני מלמד את כיתה ד' ואחרי בית הספר אני נוסע לאיסט סייד, ל-92nd Street Y. אני מלמד עברית גם שם. אחר כך אני הולך לחדר כושר. אחרי חדר כושר אני תמיד עייף, אבל לפני שאני הולך הביתה אני רוצה לנגן בפסנתר מוזיקת ג'אז. וואו, אני שומעת אותך ואני כל כך עייפה. באמת יש לך יום מאוד מאוד עמוס. לא נורא, לא נורא, זה כיף. אבל לא שאלתי אותך איך היום שלך. כן, אני מלמדת את כיתה ד' כל היום. ואחרי בית הספר אני הולכת למוזיאון. אני אוהבת לראות אומנות. אני אוהבת לראות ציורים ופסלים חדשים חדשים או ישנים ישנים של פעם. כן. וואו, מה את עושה אחרי שאת מבקרת במוזיאון? אחרי המוזיאון אני נוסעת ברכבת הביתה ואני רואה טלוויזיה והולכת לישון מוקדם. איזה כיף! זה נשמע כמו ערב נחמד מאוד. מה את עושה בסוף השבוע? סוף שבוע זה הכי כיף. ביום שבת, יום שבת ויום ראשון. אני אוהבת סוף השבוע. בסוף שבוע אני לא עובדת, אני לא מלמדת, אני נחה. ואני מטיילת ברחובות, ואני קוראת ספרים, ולפעמים אני רואה גם תיאטרון. הצגות בתיאטרון. אני מאוד אוהב הצגות בתיאטרון. נחמד, גם אני מאוד אוהב סופי שבוע. אני אוהב סופי שבוע כי אני לא רואה את התלמידים של כיתה ד'. אני אוכל ארוחת שבת עם חברים ומשפחה, וביום ראשון אני אוהב לנסוע לטיול מחוץ לעיר ניו יורק. אני אוהב לטייל בסוף שבוע עם מזג האוויר יפה. אחרי שאני מטייל אני מוכן לשבוע חדש בבית הספר, ואני בא לבית הספר שמח. וואו, זה נשמע מדהים. אולי נצא בסוף שבוע הבא לטייל ביחד? מתאים, איזה כיף. ניפגש לפני הטיול? אולי נשתה קפה ביחד? סבבה, יופי. אוקיי, אז שיהיה לנו שבוע טוב. שבוע טוב. שבוע טוב.